ישבה ברמלה. ואני באה לשם, ללשכת האלוף, צבי איילון היה אז אלוף הפיקוד, הוא מקבל אותי ואומר, תשמעי, ממחר את תיכנסי לרשימת המפקדים התורניים בלילה, כשאני לא אהיה אלוף פיקוד המרכז. אני אומרת לו, תשמע, אני רק הגעתי, אם יקרה משהו בלילה מבחינה מבצעית. אז הוא אומר, הנה מספר הטלפון שלי, אני עם המשפחה הלילה, ואם קורה משהו, מחר בלילה, את מתלפנת אליי. בשלוש בלילה בתורנות שלי, טלפון. מדבר מפקד ירושלים, תני לי את מפקד התורן. אני אומרת שאני מפקד התורן. יש הסתננות בברוסטור ירושלים, אבל לא רק ערבים, גברים, נשים, ילדים וחמורים. מה אני עושה? אני אומרת, אני מיד חוזרת אליך, אני מצלצלת לאלוף הפיקוד, אין שום. אני מוכרחה לתת פקודה. אני חוזרת מיד למפקד ירושלים. אני אומרת לו, לראות מעל הראשים, בשום אופן לא לפגוע. שעה אחרי זה בערך הוא מטלפן לו, הם נסוגו. בחמש בבוקר טלפון. תני לי את המפקד התורן. אני אומרת, שוב, אני אומרת שזה אני. מדבר משה דיין, מה עשית בנידון ירושלים? אני אומרת לו, מה שעשיתי, לראות מה הראשים, לא לפגוע, והם איזה... טראק, הוא סוגר לי את הטלפון. חשבתי, אלוהים, מה דירנו? כנראה שנתתי פקודה לא נכונה. הוא טרק לי בצורה כזאת את הטלפון. ואם אני סיכנתי את בירת ישראל, את ירושלים, על ידי פקודה לא נכונה, אלוהים יכולים לסרוק אותי מהצורה. בשבע בבוקר בא האלוף, הפיקוד, להחליף אותי בלשכה שלו. לא מתייחס ללילה. לא נותן לי גם לדבר. הוא אומר, ביום בחמש יש קבלת פנים לדיפלומטים במלון השרון. אני נוסע, את נוסעת איתי, משה דיין צריך לדבר איתך. חשבתי, אוי ובוי, הוא בלילה טרק לי את הטלפון. האלוף לא היה, כנראה שדיין התקין אותו. והוא יסרוק אותי מהצבא. אנחנו באים לשם במדים, קבלת פנים, אלגנטית מאוד, עם נציגים של משרד החוץ, דיפלומטים, אפילו חלק נשים. אני רואה מרחוק את משה על יד ההשקעות. פתאום הוא מתייצב לפני, ובכל יד, כוס יין אדום. מגיש לי את הכוס, אומר, המפקדת, בואי נשתה לחיים, אנחנו חברים לנשק. זאת אומרת, נתתי פקודה כן נכונה. הוא פשוט טרק לי את הטלפון, כנראה הוא היה עסוק ולא היה לו זמן להמשיך, ואני קיבלתי את זה כאילו ש... מאז אנחנו היינו כמובן חברים.